הבאה באותה כידוע זה מסכת הכי ארוכה, אז אחד הזמנים. לא חשבתי לפתוח בזה, אבל בגלל שככה הצגת מדרשייה, ואלעזר דיבר על מדרשייה, על תלמיד, אז אני גם מרגיש צורך לומר מדרשייה, אולי בהקשר הזה נחבר קצת למשפט העברי, הזכרת את המשנה על בית הלל ובית שמאי וכולי, בסופו של דבר יש הרבה הסברים על כך, אבל כמובן גם מוכר, אני מניח, ליושבים כאן, האמירה שבית הלל ובית שמאי בכל זאת, למרות כל המחלוקות, נהגו כבוד זה בזה, והתחתנו זה עם זה וכולי, ולכן סופה מתקיים. היה ככה סרט, אני מניח שחלקם ראיתם או שמעתם על המדרשייה בשבוע שעבר, וכבוגר מדרשייה, אני מניח כמו מוגרים אחרים, ככה הרגשתי תחושת עלבון כשראיתי את זה, כי זה באמת ככה שם פוקוס על, על תקופה מסוימת ועל הסוף, ולא על המוסד המפואר ועל הדרך הארוכה שהוא עבר. ובהקשר הזה באמת חשבתי שבמובן מסוים חלק מהתהליך שקרה בסוף זה, כלומר היה מאוד, מי שמכיר, גיבוש בכל מחזור ומחזור, זאת אומרת היו מאוד מאוחדים וגאים כל מחזור ומחזור, ויחד עם זה באחריות והעזרה על הזולת וזה, אבל בשלב מסוים זה כבר נהיה בצורה כזאת שמראש גיבוש מחזורי זה כבר נהיה מאבקים בין מחזורים עד שזה מתגלגל קדימה, וזה אולי קצת לוקח אותנו, מחבר אותנו לנושא הזה, כי בסופו של דבר גם קצת למה שעלה כאן בין השורות בציבוריות הישראלית בימינו, אז בעצם יש הרבה קבוצות, כלומר פה יש קבוצה לכאורה עם אפיון מסוים, אני בטוח שהיא עדיין לא זהה, אבל יש פה אפיון מסוים. יוצא לי גם לדבר בקבוצות אחרות, יותר משפטיות, עם אפיון אחר ועם אוריינטציה אחרת, ואלו גם אלו מרגישים תחושות מהכיוון שלהם, זאת אומרת, בציבורים מסוימים אני מרגיש שכאילו, כלומר, לבין תכלס, בימין אז לכאורה שהשמאל שולט, המשפטנים שולטים על הכל, המשפטנים אז הפוליטיקאים מושחתים, ואנחנו מגני שומרי הדמוקרטיה, שומרי הסף וכולי וכולי, וזה באמת, הדברים שאני אומר לפחות, מתחברים באמת למחלוקת, לרפורמה, המהפכה, שלא נקרא לזה, דברים שאני לפחות אומר אותם גם בתוך המערכת, אמרתי, כתבתי, חשבתי, אמרתי אותם שנים גם כשהייתי בתוך המערכת, הם קיבלו ביטוי בטבע דברים שעזבתי קצת יותר, וגם בחודשים האחרונים, גם במאמרים וגם ברעיונות שאמרתי את הדברים, הם דברים שנאמרו כל הזמן, ובעיניי זה חשוב, כי המורכבות הזאת, זאת אומרת, היא לא סוג של פשרה. איך אמרתי למישהו שבוע שעבר, שכמו שציונים דתיים, בעיניי, ככה לפחות חנכתי, ככה אני מאמין, ככה אני מחנך את הידיים, אנחנו הציונים הדתיים, זה לא פשרה בין חרדים לחילונים. זה לא שיש כאילו חילונים כאן, חרדים פה, טוב, אנחנו נתפשרנו, ניקח אלה פה. אלא זה תפיסת עולם בפני עצמה, זאת אומרת, כי המציאות היא מורכבת. וצריך גם אמונה באלוקים, כי מצוות וגם מעורבות במדינה וכולי, אז גם פה, בעיניי, העמדה שאני מבטא, ואני מבטא ואני מאמין בה, היא לא פשרה, טוב, יש את אלה, הנטור הקארט המשפטים פה שאני קורא להם, שכל תזוזה זה נפלה דמוקרטיה וגמרנו לאיראן דמינו וכסדום היינו, ומצד אחד, ואלה של מצד מהצד השני, שצריך לפרק ולעקור ולפטר ולהעמיד לדין את כל החוקרים והשופטים והטובים וכיוצא בהם. אז הדברים שאני אומר, לא שאני מתפשר בין שני הדברים האלה, דברים שאני אומר, ככה אני מאמין, ככה זו תפיסת העולם שלי שמבוססת בכל זאת, עוד 22 שנה שהייתי במערכת, ראיתי דברים מקרוב, וזה מה שאני רוצה באמת לדבר איתכם. אז קודם כל, שתי נקודות מוצא לאירוע הזה, בעיניי שמבוססות על מה שאמרתי. אני מאמין ויודע, אשמח היכרות, שהמערכת המשפטית, גם השופטות והשופטים, פרקליטים, פרקליטות, משפטנים, משפטניות, מורכבת באמת אלפי עורכי דין, אלפי משפטנים שככלל, שעושים לילות כימים, הם באמת, אני הייתי שם, אני יודע איך זה עובד, המסירות והעבודה הקשה היא מאפיינת אותם, התגמול בשוק הפרטי, אני אומר לכם עכשיו מידיעה ולא מהערכה, הוא יותר משהו בשוק הציבורי, ובסופו של דבר הם עובדים ככלל במקצועיות ומסירות, ולא פעם מוכפשים על עוול בכפם, אין לנו זמן להרבה דוגמאות, אבל זה באמת נכון, זאת אומרת, הדימוי הזה שכל המושחתים, הפרקיטות והייעוץ המשפטי, זה בסדר, דימויים זה חשוב ויפה, אבל אני אומר לכם, אני מכיר את המערכת מבפנים, שבאמת אלפי פרקליטים משפטנים שעושים עבודה קשה ומורכבת בתנאים לא פשוטים. זאת עובדה אחת, והיא לגמרי לגמרי לא סותרת העובדה השנייה, שגם אותה אני אומר לכם מידיעה, כי גם שם הייתי וראיתי את זה בעיניי, שהמערכת ככלל, שבדרכה שתכלל על הכלל, וככלל יש לה DNA של מערכת שלא יודעת לקבל ביקורת, שמצופפת שורות מול ביקורת, שלא פתוחה לשינויים ויש מין אוטומטיות כזאת שכל שינוי מוצע זה לא העת וזה לא הזמן ובזדמנות אחרת ועכשיו ככה ותעשו את זה ולא את זה, והעין ערך אצל גוף ביקורת על הפרקליטות וגוף ביקורת על השופטים שגם הם התנגדו, זה כדוגמה בולטת, אין לנו זמן לפרט את הדוגמאות האלה, אבל אחרי זה בסדר השאלות,
אבל זה באמת, גם זה, בתוך ה-DNA, וגם זאת עובדה בעיניי, שהמערכת זקוקה לשינויים, לא יודעת לקבל שינויים, לא יודעת לקבל ביקורת, לא מתקן דברים בזמן אמת. התוצאה משני הדברים הללו שאמרתי, משתי העובדות האלה, שיש מצד אחד מערכת משפטית, עצמאית, מסורה ומקצועית, ומצד שני צריכה תיקון, היא שכנראה מה צריך לעשות, צריך לתקן, חייבים לתקן, לא אפשר לתקן, כמו שחלק אומרים, טוב, בסדר, תעשו את זה, חייבים לתקן, אבל אסור להרוס. חייבים לתקן, אבל אסור להרוס. וכשאני אומר חייבים לתקן, אסור להרוס, זה נוגע גם במהות של מה מציעים, ומה עושים, מה הצעות עצמן. וגם בתהליך, קצת, חבר הכנסת שטרן דיבר על זה, אני זוכר את עצמי באמת מתחנן לפני, באותם שלבים שככה בחודשים האחרונים הייתי חלק מקבוצה בראשות פרופסור שטרן, שככה חיטטנו רגלינו בין גורמי קואליציה ואופוזיציה וישיבות, בית הנשיא וכאלו, וכשדיברתי עם אנשי הקואליציה שהובילו את זה, אמרתי, תגידו, אתם, אנחנו, אני יודע מה זה להביא חוקים, מסגרת תפקיד יצאת לא מעט פורמות משמעותיות וכו'. חוקים הרבה יותר זה, יש תהליך הרבה יותר זה, הרבה יותר משמעותי ועמוק. אז להעביר חוקים כאלה דרמטיים במנעד רב של 30 יום, 60 יום, שאי אפשר לעצור שבוע, והשבוע הזה יכל לתת הזדמנות אמיתית, גם את זה אני אומר מידיעה, להגיע להסכמה. לא יהיה מי לדבר על זה צערי. אז המסקנה היא, כמו שאמרתי, חייבים לתקן, אסור להרוס. זה גם במהות וגם בתהליך לאור שתי הנקודות שאמרתי. דבר נוסף, עוד שתי נקודות שאני רוצה לומר שגם הן עובדות בעיניים, ואני אומר את זה, אמרתי את זה בפורומים רבים, יש פה לא מעט משפטנים, אמרתי את זה גם בפורום משפטיים, גם שגורם משפטי באוריינטציה אחרת, ולא סתרו אותי עדיין, אני מניח, מקווה שגם הערב לא אפשר יהיה להוכיח אחרת. אני לא מומחה למשפט בינלאומי ולא משפט השוואתי, אבל אני כן קצת יודע מה קורה בעולם, אגב כל השיח בנקודות הללו, בהקשרים הללו. ואני מניח שגם אתם נחשפתם לתופעת הצ'רי פיקינג שהייתה בחודשים האחרונים, זאת אומרת, קטיף את הדובדבנים, שזה בעצם ביטוי שמשמעותו כל אחד לוקח את הדוגמאות, כמו הפועל שלוקח את הדובדבנים הטובים, הרי שזה בעצם זה, אבל זה לא התוצר של כל העץ, הפחות משובח נשאר על העץ שנפל לרצפה. אז כל אחד לקח ואמרו, אלה אמרו, תראו, בארצות הברית יש שני בתים, ושם בניו זילנד בוחרים רק פוליטיקאים, אז מה הבעיה פה, ושם אין בית השופטים, ושם יועצים קובעים, כל צד לקח מדינות ברחבי הגלובוס שהתאימו לאג'נדה שלו. אז התשובה לזה, כמו שאמרתי, שכל צד בחר את הדוגמאות שנוחות לו, והאמת היא פשוטה. האמת היא שאין שום דמוקרטיה בעולם, האמת היא מורכבת לשני חלקים, תקשיבו לשניהם, אין שום דמוקרטיה בעולם שהרכיבים בה בכל ההצעות של הפרק, בתוכנית המשפטית שהייתה, בחקיקה, התגברות, יועמ"שים, סבירות, מינוי שופטים וכולי, אין שום דמוקרטיה בעולם שאם הצעת רודמן ולוין, הצעת הקואליציה, כפי שהיא הוצגה מתחילה לפני כמה חודשים הייתה עוברת, אין שום דמוקרטיה בעולם שיש מודל כזה בכל הרכיבים, אין דבר כזה, תמצאו תעדכנו אותי. אבל, כשאמרתי את זה בפורום משפטי, אוריינטציה אחרת, כמובן סמכו לשמוע, אבל למשפט השני פחות התחברו, אבל זו גם מציאות. אין גם שום דמוקרטיה בעולם שהמצב בכל הסוגיות האלה הוא כמו המצב היום בישראל. כמו המצב היום, לא שעכשיו עושה את זה, היום, כמו ש... מזה שנים. כלומר, שום דמוקרטיה בעולם שיש בה גם בית משפט שיכול לפסול חוקים, חוקי יסוד שאין חוקה כתובה, ואולי אפילו יכול לפסול גם חוקי יסוד, לפי חלק מהאמירות שנאמרו לפחות באוביטר, שלשופטים יש וטו בבחירת שופטים, ושהמשהו קובעים, ושסבירות היא בצורה רחבה כזאת. אז באמת, זה גם אלה עובדות, אז אני צריך להבין שאני מדבר על מורכבות של מציאות. אין דמוקרטיה כמו הצעת הקואליציה, אם הייתה עוברת פישי, ואין דמוקרטיה כמו שקיים היום בישראל בכל הרכיבים. אז גם מכאן נגזרת מסקנה אחת, פשוטה בעיניי, וזה לא בדיעבד, וזה לא זה, אני כתבתי את הדברים כבר עוד לפני אפילו הבחירות האחרונות, וגם לפני שהתחילו הדברים. המסקנה בעיניי פשוטה, כמו שאמרתי, שחייבים לתקן ואסור להרוס. המסקנה היא שבכל אחת מהנקודות, ואגב נקודות נוספות, שלא דיברו עליהן בארבע נקודות של הרפורמה, הזכרת את הלוחות זמנים אלעזר וכולי, ויש גם נקודות של שיניים לגופי הביקורת שקיימים שלא עסקו בהן, אבל בכל אחת מארבע נקודות של הרפורמה, בעיניי היה צריך לעשות שינויים, אסור להשאיר את המצב הקיים, אבל לא נכון שהלכו להצעות קיצוניות, קיצוניות כפי שהציגו אותן, וכפי שנלחמו והאמינו שהן נכונות, ואחרי זה הסכימו בתוך מחשבה, לא יודע, שמעתי חלק מהאנשים גם בזמן הבן ואחרי זה שנכניס את העזים כדי שאחרי זה יסכימו להכל, אנחנו שוכחים שמכניסים עז לבית והיא כל כך גדולה וכל כך מופרעת, אז ונשארת הרבה זמן בבית, אז גם כשמוציאים אותה כבר הבית נהיה תוהו ובוהו, והבית כולו נהיה מזוהם. וזה גם מה שקרה כאן, שלכאורה ניסו להכניס ולהוציא. ולכן, אני לא יודע כמה זמן יש, אבל אני אומר לכם שבכל אחת מההצעות, גם בהקשר של סבירות,
של לבטל את כל הסבירות. למה לבטל את כל הסבירות? למה, מאיפה זה הגיע? זאת אומרת, הרי אתם משפטנים, אתם יודעים שזה דבר שהוא משמש בלא מעט סיטואציות גם להגיע לאזרח פשוט מצד אחד. מצד שני, עילת סבירות, חוסר סבירות קיצונית בהחלטות ממשלה, כמו שיש כאן, גם בקשרים מדיניים, גם בקשרים אחרים, זה דבר שהוא במבחן הסבירות המתקדם, זאת אומרת, לא הסבירות, אלא הסבירות המקורית, שלא שקלו, אלא העילה שלא שקלו את כל השיקולים, כל משקל ראוי, זה דבר שלא קיים כמעט בשום מדינה בעולם, גם זה, זה כן קיים בישראל. אז כן, נכון לצמצם, עילת הסבירות ביחס לחלק מההחלטות, החלטות הממשלה, לא בקרים המשפטי, אבל נכון לצמצם ולא לבטל, כמו שהצענו כל הזמן, ואולי עכשיו מגיעים לדבר הזה. נושא של מינוי יועמ"שים, של להפוך אותם לפוליטיים, ולהפוך כמו שהוצע מלכתחילה, שהשר ימנה את היועמ"ש, חוות היועץ המחייבת וכולי. אני מגיע מתוך תפיסת עולם שמרנית, אני לא אומר את זה עכשיו, אבל מתוך המערכת המשפטית, משרד המשפטים, שהייתי ככה בקוטב שמרני במרבית הדברים, במובן ששוב, לא קשור לפוליטיקה, אלא עבדתי עם לא מעט שרים, המון שרים משפטיים, החל מאמיר אוחנה ואיילת שקד וציפי לבני ובני גנץ וניסנקורן, ועם כולם עבדתי מתוך תפיסה שלא משנה מה תפיסת עולם, אני לא אדם פוליטי, לא משנה מה תפיסת עולם הפוליטית שלי, יש כמובן עמדות ערכיות ואני אדם עם זהות. ואני מאמין מדינה יהודית ודמוקרטית, ואני מאמין בתיכון המדינה, מאמין בזכויות אדם, אבל יש שר ויש ממשלה שקובעת מדיניות, והתפקיד שלי זה לעשות, לממש את המדיניות שלה, למצוא פתרונות יצירתיים כדי לעשות, ולא לשלוף תמיד את הווטו המשפטי שהוא צריך להיות, אבל לדעת שזה מין מוצא אחרון. ועם כל זה אמרתי גם עשרות פעמים לא, גם לראש הממשלה הנוכחי וגם הקודם, הם אמרו לא, אמרתי להם לא, כי בתוך כדי דיונים, גם של מלחמה אמיתית וגם מלחמה בקורונה, יש מצבים שבהם אתה לא יכול לעשות חלק מפעולות, שגם אם לא אוהבים אותם, אבל ברגע שהם ידעו שהלא הזה מגיע מתוך תפיסת עולם שמרנית, שבעצם, שבהרבה דברים אחרים, כן, אמרנו כן, גם כשהיה קשה, ומצאנו פתרונות, ומצאנו חלופות, אז אני מתוך תפיסת עולם כזאת אומר לכם שחוק היועמ"ש, אם שרוצים למנות יועמ"ש, שיהיה מינוי של השר, זה אפילו פוגע במשילות. לא רק שזה לא משרת המשילות, זה פוגע במשילות, מעבר לבעיות אחרות בהקשר הזה. כי במרבית הדברים שבה, כשאני כמשנה מנהל בתפקידי האחרון במערכת, שהגיעו אליי במחלוקות במשרדי ממשלה ויועצים וכולי, במרבית הדברים זה לא מחלוקת בין היועץ המשפטי לשר. במרבית המקרים זה מחלוקת בין היועץ המשפטי שבא לממש את מדיניות השר מול גורמים במשרד המשפטים, רפרנטים, ייעוץ החקיקה שמטבע הדברים רואים דברים בצורה חלקה יותר, ולא פעם הכרעתי בעד מדיניות השר מול גורם מתוך משרד המשפטים. אבל אם היועמ"ש של השר יהיה יועמ"ש שמתחלף כל חצי שנה עם השר, שהוא לא יכיר את המשרד שאותו הוא משרת, שלא יהיה לו את העומק המקצועי, שלא יהיה לו את הקרדיט המקצועי גם מול משרד המשפטים וגם מול בית המשפט. אז בהפוך על הפוך, אתה חושב שאתה מגביר את המשילות, אתה מנמיך את המשילות. אז גם זה החוסר הבנה של שיטתי, חלק מהשרים בימין חושבים שככה משיגים את הדברים, אבל אני גם לא אומר שאסור לעשות שום דבר. כן, בעיניי כן צריך להגדיר, למקד יותר את תפקיד המשפטן, ייעוץ החקיקה, בתפיסה יותר זהירה, יותר שמרנית, כמו שהצגתי, בתפיסה של הבנה של תפקידו לסייע לכל ממשלה, לממש את המדיניות שלה, בעולמות של סבירות ומידתיות, אנחנו יודעים שכמעט אפשר לעטוף כמעט כל דבר, כמעט כל החלטה. החלטת מדיניות יכול לעטוף אותה במעטפת. נחתור לסיום, בסדר, אני יכול לדבר עוד שעות, אבל אין בעיה. אז גם בהקשר הזה, גם היועמ"שים היו לי הצעות, ויש לי הצעות, מה כן צריך לעשות, כולל אפשרות להעביר יועמ"ש מתפקידו כשצריך למקרים חריגים, זה לא קדוש שאסור להזיז מכן כאלה ואחרים, ואגב, גם שרים מהצד השני שלה, זה היו מתלוננים כלפי יועמ"שים מסוימים. אז גם בנושא הזה, גם בנושא של חוק יסוד החקיקה שהוא נדרש, היא בהתגברות. בעיניי כן יכול לעשות חוק יסוד חקיקה, לקבוע שבג"ץ יכול לפסול חוקים בצורה מפורשת מצד אחד, אבל לקבוע שלא כמו היום ברוב של שניים נגד אחד, אני יכול להיות ברוב מיוחד, בהרכב מיוחד, זאת אומרת צריך לפחות רוב של בית המשפט מיוחד, וגם בתוך ההרכב הגדול וההרכב של תשעה שופטים לפחות, או אם לא יותר, לפחות שיהיה רוב של שני שליש מצד אחד, וגם התגברות היא לא מילה גסה, כשאתה עושה את זה ככה, אבל לא התגברות של 61 כמו שהממשלה רצתה להציע, שאז הכל הופך להיות כחומר ביד היוצר הקואליציוני, וגם הנושא של מינוי שופטים, שהיה לנו זמן לפרט, שהציעו בהצעה קיצונית ומופרכת לבוא, ועכשיו הם יודעים שהיא מופרכת, לבוא ושרק יש, בהצעה הראשונה זה היה שבעה חברי קואליציה מול חבר אופוזיציה אחד, זו הייתה הצעה הראשונית כמו שיצאה. דברים סתם, שאין להם שום טעם ושום ריח, ועכשיו מבינים את הטעות, הצענו מההתחלה. אני חושב שאפשר לוותר על הווטו של השופטים, זה גם דבר ייחודי, למה שלא לא צריך להיות ולא צריך להיות בווטו של השופטים. אפשר להגדיל את הרכב הקואליציוני וזה, אבל אסור שקואליציה לבד תבחר שופטים, גם בגלל הזיהוי הפוליטי שלהם וגם בגלל המשמעויות הבינלאומיות שיש בהקשר הזה, אין לי זמן לפרט, בהגנה על גופים בצה"ל ופקידים כאלו. אז גם פה, שוב, הלכו לפתרונות קצה, הלכו לאמירות קצה.
הלכו לזה, ואז בעצם מה שקורה זה הכל או כלום, אז נשארים בלי כלום. וכמו שאמרתי בהתחלה, זה לא טוב בעיניי וזה לא טוב בעיניי, כי בעיניי חייבים לתקן, לא שאני מתפשר ואומר בסדר, אתם רוצים לעשות זה, תיכול. חייבים לתקן וחייבים לשנות את המערכת בכל אחד מהדברים הללו. היינו קרובים לזה, במערכת מהשיח עם גורמים חלקים באופוזיציה שישבנו איתם, היו קרובים, רצו את ההפסקה הקטנה שרצו אז לעשות בחקיקה, ומשום מה, קואליציה בהיוולתה חשבה שתמשיך ידור ושום דבר לא יקרה, ועכשיו כבר הפסקה של כמה חודשים, חבל, זה לא נעשה, אלא לקוות שבסופו של דבר המחלוקת הזאת תתקיים במובן הזה שכן, יגיעו להסכמות, כי ברמה המקצועית יש הסכמות יחסית רחבות לכל מיני גורמים שעסקו בהקשר הזה. כמובן שכשמתרבים איזה אינטרסים פוליטיים ומה יגידו אלה, וכל צד מסתכל לבייס שלו אחר, כמו נהגי הרכבות מסתכלים אחורה לבייס שלהם, אלה לבייס של אותם אנשים שהם שונאי המערכת בכל מקרה מצד אחד, ואלה לבייס של האנשים שהתאהבו במחאה מצד שני, כשכל צד מסתכל לשם ולא מסתכל לאמצע, האמצע הרחב, לא האמצע הזה, האמצע גם מרכז ימין וגם הקשור של האמצע הרחב, אז אנחנו מגיעים לכמעט התנגשות שהגענו, נקווה שלא נגיע אליה בהמשך, וכן נגיע להסכמות ושינויים ותיקונים בכל מה שצריך לעשות במערכת. עד כאן בינתיים. תודה רבה.